היום אתם איתי בערוץ פפאיילנד, יש לנו כאן אורח מיוחד, איגור SYG. היום אנחנו משחקים קלאש רויאל ובאתגר הכי פחות דמג', כאילו לעשות הכי פחות חיים לשלושת הבניינים. כאן זה הדק שלי, כפי שאתם רואים יש לי הספרקי המעולל. אוקיי. לי יש אלקטרו וויזארד ופרינסס. אוקיי איגור, תשלח. אוקיי. אז התחלנו. אז גמרנו בנושא של ההתחלה. אז אנחנו גם נעשה את האתגר הכי פחות חיים שתי הבניינים. וגם ננסה לעשות את הכמה שיותר מהר. גם נעשה את אתגר ה-3-3 אם שנינו נגמור. גם נעשה אותם הפעם עם ארוס. עם ארוס. אוקיי, כפי שאתם רואים, איגור בינתיים מוריד יותר חיים משני בניינים. עכשיו אני הולך לעשות משהו למרות שנגמר הדאבל אליקסיר צ'אלנג'. כן, זה היה רק ליום אחד. חבל. אוקיי, בואו נשים את הפיירבול. בואו נבדוק אם זה יפגע גם בבניין. כן, זה פגע גם בבניין הזה. בואו נשים לייטינג על פויזן. לא. אוקיי, אני פשוט כל פעם אומר לייטינג. כי זה יותר קצר. אם אתם שומעים את ה... חובות מוזרים ברקע, אל תתייחסו. בואו נשים את הלייטינג. בום בום. 262 חיים. בואו נבדוק כמה מוריד פיירבול עם שיפור. סקלטונס. כמה נשאר 197 חיים? נראה לי אתה צריך לשים משהו טוב. רגע, עוד פעם. בוא נשים פה פויזן להפחיד את איגור. פיירבול פה. ובוא נבדוק כמה פיירבול פה בשיפור. אוקיי, להסתפק בזה יוטיוב או שלא? 11 חיים בשביל. להסתפק או לא? אוקיי, 11 חיים. בואו נבדוק, הנה. אתה לא מתמטיקאי. אוקיי, רוקט. אוקיי, איגור, הפעם תנסה ממש מהר, כי אנחנו יכולים לעשות את הסרטונים רק עד 5 דקות, אז... כן, אנחנו ממש מתקרבים. אז אנחנו חייבים לעשות את הסרטונים ממש מהר. אבל ממש מהר. 29 חיים. בום, פיירבול. זה גם סוג של אתגר לעשות את זה הכי מהר. כן. בום, בום. 400 חיים. זה מוריד 493, הרוקט. אוקיי, בואו נבדוק כמה זה ישיר לאיגור. 95. וואו. אם היה אפשר לקחת משהו רמה אחת אחורה, זה היה יכול להיות קטלני. אבל נשים פה זאפ בתקווה שלא ישמיד. ונסתפק ב-25 חיים. וואו, עוד פעם אנחנו צריכים זאפ. שנייה, מהר איגור, יש עוד מעט שנגמר. אוקיי חבר'ה, אז אני עכשיו אעשה... איגור, עכשיו תנסה לעשות את זה מהר. נעשה כמה שיותר מהר. יאללה, נו, פשוט תשאיר חיים שלא יהרסו את הבניין. אוקיי, חצים, 56. יאללה, עכשיו תעשה מעבר לחצים. למרות שלי יש כבר חצים, אני סתם אומר את זה. אוקיי, איגור, מהר. חכה. מהר, נשאר לנו עוד 40 שניות. שנייה, 45. לא הצלחנו. למרות שפעם קודמת הצלחנו. כן. אז ביי יוטיוב, כאן היה פפאיילנד ואיגור SYG. אל תשכחו לשים לנו לייק וסאב, ויאללה ביי.